אור, חכה רגע, אור, חכה רגע, אור, חכה רגע. נו? אחי, זה אנחנו חברים שלך, תפתח. עזוב, אחי. אף אחד לא כועס עליך, אחי. כולם דואגים לך. דבר בשם עצמך. סתום כבר, אידיוט. אתה לא מבין סיטואציות? מה אידיוט? מילא הלוויה. אבל השבעה מה? בוא עושה איזה יום אחד, תהיה גבר, תגיע. היינו שם כל השבוע. מילא בשביל... מה אתה משווה ביניכם? יחד 1-0, יאללה, עוף מפה. איך אני? אחי, אני לא צריך להגיד לך עוף מפה עכשיו לפני שאני בועד. יודעים מה? שניכם יכולים ללכת להזדהן. אתה פחדן, לך תזדהן, שמעת? ואתה מתחסד. יכול לחזור ברגל, אחי. כל המצב הזה, אחי, זה לא נורמלי. אחי, אני מתגעגע אליך. דואג לך. בבקשה, תפתח. טוב. אתה יודע שאני אוהב אותך, אחי. ואם לא, אז תדע. צריך ללכת לדביל הזה שיקח אותי. אתה לא לבד, אחי. גם אם זה הכי מרגיש ככה, שתדע שאתה לא לבד. קחי. די, נו. קחי, נו. אחי, אין אותי. קחי, תמיד יש אותך, נו. זה בדוק שתמיד, אבל עכשיו ספציפית אין אותי ברמות. עוד ירד לי האטנט. היי, שחרר לי את הילדה. את עם האטנט הזה, אוף. די, נו, תומר. מה את רוצה שאני אגיד לך? את יודעת שאי אפשר להגיד לו לא. איך אנחנו מבטלות את הדביל הזה? וואי, איזה כיף. איזה כיף שיש לי מבחן, זה התירוץ הכי טוב בעולם, באמת. מדברים על הדביל. כן, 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 בדוק שבדוק. מה קורה, צוות? יאללה, לא יכולה, אני שרופה עליך. הולכים לסיבה בשישי? מה אני אכיר? טוב, תקשיב. אין אותי. מה אתם רציניים? מה אתם מסתלבטים עליי? רום! אחי, אני הכי בחוץ הייתי אי פעם, כאילו. לא מאמין עליכם, אני לא מאמין. אתם ראיתם את הליינאפ? את. ראיתם את הליינאפ? ראיתי. אז קניתי כרטיסים. אבל אני אמרתי לך לא לקנות כרטיסים, נו, עוף איתך. אז אתם באות? אמרתי לך, אני באה אם את באה. טוב, איזה ברירה יש לי? יש! למה יש שם חברות... וואו. יהיה אדיר, יהיה היסטרי, יהיה מטורף. וואו, זו הולכת המסיבה הכי טובה בעולם. אני אומר לכם.
ביי.